באנו לחדר המנהל, אין לכם, אנחנו קצת מפחדים. כן, כנראה שעשיתם משהו מאוד רע ולכן אתם פה. מה עשיתם? לא יודעים. תגידו את זה אחרת, אני יוצא מזה בדרכים פשוטות וגם באיומים אם צריך. גדלתם לסדרה, ראיתם את העונות הקודמות? כן, ראיתי. גדלתי על ראש גדול. תמיד היה לי יס גם, וזה פשוט מגניב לבוא לפה ולהיות חלק מזה, זה פשוט מדהים. ראית או שהשלמת אחר כך? הייתי בטירוף, כאילו בתור ילד, אם הייתה סדרת נוער שראיתי בתור ילד, זה היה ראש גדול, ממש אהבתי את הסדרה הזאת. איך היה לחזור לתפקיד המנהל? כאילו מעולם לא נפרדנו, כן. אתה גם פיזית. כן, פשוט נשאר רק הסנטר, כל השאר לך לטייל. תפרי לנו קצת על הדמות שלך. אני משחקת את מוריה מוסקת. קודם כל היא דמות מהממת ומאוד עמוקה. היא בת למשפחה עשירה. אינטליגנטית ברמות. פחד אבל לחזור לתפקיד ואולי, אתה יודע, זה בית ספר הרי שהוא מתועד מכל מקום, אולי הפחד אולי להרוס את מה שזכרנו מהבית ספר הזה? 270 פרקים, מה אפשר עוד להרוס? יש 50 חדשים. שאין על הנוסטלגיה וזה, לא תמיד זה צולח, היה פחד כזה? בנימה רצינית? לא, לא היה פחד, הייתה שמחה מאוד גדולה לחזור לעשות ראש גדול ולחזור לאלחנן, אתה יודע, גם היה כזה רעש נורא גדול בקבוצה בפייסבוק, תחזירו את ראש גדול. אני חושב שהאמת שעשו פה עבודה מאוד יפה והתאימו את הסדרה, כן השאירו את ה-DNA של הסדרה הזאת, שזה הקטע הסלפסטיקי הזה של הצחוקים, והדמויות שהמבוגרים הם דמויות כאלה נורא מסוגננות, והילדים הם דווקא עם ההיגיון הבריא, איכשהו, כעשו התאמה ל-2016 אני חושב. אם לך הייתה אפשרות לעשות מחאה כזאת, איזו סדרה אתה היית מחזירה, חוץ מראש גדול? הייתי חולת האלופה. הכל נשאר במשפחה, זה משהו שהרבה לפני שאתם נולדתם, סדרה משנות ה-70, אבל שני השחקנים הראשיים, פי דעתי כבר לא... ארצ'י בנקר ואידית. נמלטים, או אבודים. כי באיזה גיל 12 אני חושב ראיתי את זה בטירוף, זה היה כאילו הסדרות הראשונות שראיתי כזה בעדיקות. מה איתך? אני ממש אהבתי את האי, שהיה ממש ממש מזמן. איך חנן, אני מניח שהוא כזה מסתובב ברחוב וכבר מתחיל לקבל שוב את הוידבקים, זה באמת קורה? אומרים משהו? תראה, כיוון שהסדרה הזאת שודרה באין ספור מקומות, וכל כך הרבה שידורים, אין יום שעובר בלי שלא צועקים לי אל חנן ו... מעולה. משה, אתה יודע. משה, אתה צולע. תראה, אתה לא חכם במיוחד. בניגוד לזה אתה גם לא יפה במיוחד. אתה לא רואה כל כך טוב, אבל יש לך המון המון חן. גש למסדרון ותעשה כמה כפיפות צמיחה. בבקשה.